ימים רגילים. כתבה ריקי זקן. ימים רגילים, אליהם אנו מתפללים. ימים רגילים, להתעורר בם מוקדם, לצאת אל העולם, לראות בחוץ יום מושלם. לפגוש חבר, לרוץ בדשא, ליהנות מיופייה של השמש. ימים רגילים, פחות וירטואליים. ימים שנפגשים פנים מול פנים ורואים את הלבן של השיניים בחיוכים צבעוניים. לימים כאלה מתגעגע כל ידיד ורע, להתראות בשמחות בלי מסכות. לימים כאלה מתגעגע, לימים רגילים, שהכל פשוט וברור, שהכל פתוח, לא סגור. ואפשר להתרחק מהחדר הרבה יותר מקילומטר ולהתקרב זו אל זה. העולם מתגעגע לזה. לימים רגילים שכאלה, כי ימים רגילים וטובים, כולנו אוהבים. אז אם קורה ביום מן הימים שימים רגילים נעלמים, דעו לכם שהם יחזרו, תמיד הם חוזרים. לימים רגילים כולם מתגעגעים והם מגיעים. ימים רגילים וטובים, כולנו אוהבים. חיבוק מרחוק. כתבה ריקי זקן. לחבק מרחוק, היום זה החוק. אנא סלחו, כי מותר לחבק רק וכאילו. אז הנה תמונה של דובון מחבק, מחיבוק בכאילו, בשום מחלה אי אפשר להידבק. אז איך מחבקים מרחוק? תגידו, איך מחבקים חיבוק של כאילו? הנה תמונה
של דובון מחבק, והוא יכול לחבק מתי שמתחשק. כי מחיבוק כזה רחוק בשום מחלה אי אפשר להידבק. וחיבוק בכאילו כל הזמן מותר לקבל ולתת. היום זה החוק, לחבק מרחוק. והחוק מחייב, החוק הוא הכלל. אז עדיף חיבוק בכאילו, מאשר לא לחבק בכלל. הצחוק שלכם, כתבה ריקי זקן. מה משמח יותר מגלידה? הצחוק שלכם. מה מתגלגל יותר מכדור? הצחוק שלכם. מה מתוק יותר מסוכריה? הצחוק שלכם. מה מחמם ביום של שלג? הצחוק שלכם. מה מצנן כאשר השמש יוקדת? הצחוק שלכם. מה גדול יותר מהים? הצחוק שלכם, המושלם. מה חמוד יותר מפרפר המעופף סביבכם? הצחוק שלכם. נעים שיש הרבה ולא נגמר. הצחוק שלכם, המאושר.
אז אל תפסיקו לצחוק היום וגם מחר.